גורי, אני רוצה זה גורי, מה? זגורי. זגורי. עונה שנייה, עונה ראשונה, עונה שנייה. עונה שנייה. איזה פרק? וואו. פרק 6, בבקשה. דרך סדרות, נכון? אפשר להיות שזה יחסם על ידי האינטרנט, משהו בעתיד. כל עוד יש אינטרנט במדינה, יש אינטרנט, זהו. אני עשיתי משהו כל אימא. איזה יופי. אני באמצע. אחרי שתתסלימי. אני באמצע.